שלום, אנחנו בפברואר 15 של המרכז הארצי, פרק חשיבה כמותית, פרק שני, שאלה 3. אז שואלים באיזה מצולה סכום הזוויות הפנימיות הוא 540. אלו מכם שישר קפץ להם שזה מחומש, אז מעולה. אלו שלא, בשביל זה יש לנו את הנוסחה של חישוב זוויות, והיא הולכת ככה. 180 בסוגריים n, שזה מספר ה... זוויות או מספר הצלעות, פחות 2. למשל, במשולש יש 3 צלעות, אז 3 פחות 2 זה 1, ובאמת סכום הזוויות במשולש הוא 180 מעלות. אז בואו נעשה את אותו דבר, רק שכל זה שווה ל-540. בסדר. מפה נחלק... אנחנו רוצים להגיע ל-N הזה, אז נחלק את ה-540 ב-180. אז N מינוס 2 שווה ל-540 חלקי 180. 0 ו-0 מצטמצמים, ו-54 לחלק ל-18. אז 18 נכנס ב-54 בדיוק 3 פעמים. 18 כפול 3, בואו נראה, 18 כפול 3, אז זה בעצם 10 ועוד 8. 10 כפול 3 זה 30, 8 כפול 3 זה 24, וזה אכן 54. אז 54 חלקי 18 זה 3. לאן הגענו? בואו נלך לפה. ל-n מינוס 2 שווה 3, n מינוס 2 יעבור לצד השני, n שווה ל-3 פלוס 2 שזה... 5.